זה את רוסיה? כן, אני אוקראינית. את לא אוקראינית, ואת לא רוסיה. אני כן. את ילידת הארץ. אבל שני ההורים שלי הם שני אוקראינים. אז מה? אנחנו גם כבר לא אוקראינים. למה? כי אנחנו ישראלים. בסדר, אבל את נולדת. אז את, כששואלים אותך מה המוצא שלך, את אומרת שאת רוסיה? שאני אוקראינית. כן? זה מה שאת אומרת? אני אוקראינית. לא, את ישראלית. מה? כן. ממש שוק. את מופתעת? כן. אבל את נולדת פה. כן, אני יודעת, אבל זה לא אומר שאני אוקראינית. שני ההורים שלי אוקראינים. כל המשפחה שלי אוקראינית. הבנתי. אז כהגדרה את אוקראינית. כן.